שלום. שלום. נתחיל בשיר הראשון. רשמתי, רשמתי. השיר הבא קוראים טיפשים. שנינו טיפשים ועושים
השיר הבא, איך קוראים לשיר הבא? זרקו שם. מה? דש לפוזרס שהלכו, אה? סתם, לא. לא, לא, אני לא חושב ככה. לא, לא, אני לא חושב ככה. לא, אני לא חושב ככה. אני לא חושב ככה. מותר לחלק ממך לחשוב ככה וחלק ממך. לא, אני באמת לא חושב ככה. אני לא חושב ככה, זה שם טוב. כן. אבל זה לא השם של השיר. אז הסתפקו בשיר שהשם שלו זה חייזר. איזה שיר, איזה שיר. איך לעבור? צריך לעשות את זה. אני אגיע סתר. מה אמרתי שגרם לך להרגיש מוזר? כל כך מוזר. לעשות איזה סולו כזה. אתה עדיין יכול. שירפא אותך, ידיך הכחולים נכנסו
לא יודע אם יש לי שיר, כוח לשיר הבא. יש לך. אתם יודעים איך מקבלים כוח? שרים את השיר, או, תן לי כוח של אריאל זילבר, אני עושה את זה. או, או, תן לי כוח. או, תן לי כוח. זהו, זה עבד. אוקיי. הסאונדים, כאילו, אני לא יודע. ישנתי בסלון הפעם, ישנתי טוב בלילה. תמיד זה טוב לישון במקומות קצת לא נוחים. פתאום אני נזכרת שהוא מזמן שכח את היום בו נפגשנו כך פתאום וצחקנו על היום בו נולדנו וזרקנו את עצמנו אל הפעם. מתי הוא ייזכר? מתי הוא ייזכר? מתי זה ייגמר? מתי זה ייגמר? איך אפשר לשכוח מי שהיא יפה כמוני? אולי הוא מפגר, אולי אני יותר, כל המחשבות על המקומות לי להקים. כשהוא לא נותן סימן, אני קצת מזייפת. אבל כשהוא נותן, אז התווים נוסעים לנעם. פתאום המנגינה נשמעת כמו מאיזה סרט. נראה לי ששמעתי את השיר הזה. כן, קטן לי קודם, מסיגריה. זה מורכב יותר. זה מורכב, מה? זה מורכב יותר. זה מורכב. בא לכם סלצול בטלפון שישמע כאן? הייתם רוצים כזה סלצול בטלפון? אוקיי, אחות מאמצת, קרה לכם שימצא אתכם אחות? לא. לי זה קרה, אבל מטאפורית. בשירים זה הכל מטאפורה, זה לא באמת. אני צריך הסבר עכשיו. בואו תשמעו את השיר. אחות מאמצת, בזמן הלא נכון.
יספר איך הוא הגיע לפה.
ברגל, עם הרגליים שלי. שכל אחד בתורו, רואי, זה לא בית זונו פה. אני הגעתי באוטו, טוב, זה כן בית זונו. הגעתי בפולקסווגן, והייתי בחניון גיבון. אתה לא מתבייש, פולקסווגן? עם ה-88 שלהם? אחי, כל לאום והזה שלו. מה? כל לאום והזה שלו. כן. אתה יודע שעל מפתחות של וולקסווגן כתוב HH? אתה יודע שכתוב שם HH? מה זה אומר? זה פעם דודה שלי, מה אתה יודע שעל מפתחות של וולקסווגן? היטלר. היטלר המלך. אה, חשבתי שזה היטלר. היטלר המלך, זה גם אומר היטלר המלך, כן. זה עובד בשני המקרים. באמת, דודה שלי, יום אחד, היא אמרה לי בוא דחוף. ואמרה לי, אתה יודע... באת? אתה יודע ש... כן, אבל לקח לי זמן, אז באתי וכאילו לקחתי את הזמן שלי, אתה יודע, אני לא, לא, די מזלזל בקיום של דודה שלי. סתם, די, די, לא יפה. לא, רגע, נו. אבל, ואז היא אמרה לי, אתה יודע, על המפתחות של וולקסווגן, תראה, תראה, והיא הצמידה לי את זה ככה, שזה כבר כאילו אין לי פוקוס. ואמרתי, אני לא רואה, אני רואה שאת נלהבת, אני לא רואה, אתה רואה, אתה... לא יודע. הייתה לו משפזת איזה 6 פעמים. סתם לא, היא לא הייתה. למה? היא לא הייתה, אני ממציא את הסיפור, כאילו חצי ממציא. אוי, זה אמין. זה כן, הסיפור האמיתי זה פשוט שדודה שלי אמרה על המפתחות של וולקסווגן, יש את זה. זה לא, זהו. היא אמרה את זה בצורה נורמלית, נורמטיבית. עשתה את זה באופן נורמטיבי. מתי? בארוחה משפחתית? אני לא זוכר. למה זה משנה? אולי בארוחה משפחתית, אתה יודע? יש מצב. טוב. לשיר הבא קוראים קציצות. איזה שיר! אולי אני אחליף סאונד. יאללה. או שאני אעלה את זה. ניחה על סאונד. שים על פיאנו. אני קצת צריך ללכת. זה בסדר, רוי. אני אוהב אותך נדב, אוקיי? זה מוזיקה בולגרית, נכון? יאללה, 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 זה מוזיקה בולגרית, נכון? הלו. טוב, אוקיי, חלאס. אני מגזים, נכון. טוב, בואו נעבור לשיר. לא צריך יותר, יותר מדי. שרתי פתק שאומר שזה רק שלך. אין מי שיקח לי אותך. לא צריך אותך יותר
אך כואב לי. מכירים את הרובוט העממי? מכירים את הרובוט העממי? דבר איתי דוגרי, דבר תכלס. אתה מזכיר לי את בן דוד שלי. וואי, שיזכה לאריכות ימים. הרובוט? שמע. הרובוט נמצא בענן כבר. זהו, פעם חשבו רובוטים, זה יהיה חומר. היום זה זה. אבל מה, זה ענן זה בסוף חומר גם, סרברים. זה חומר, נכון, סרברים. בסוף עוד דבר. לא בדיוק, לא בדיוק. למה? לא משנה, נושא כמסובך. נושא משובך, כן. מה, אי אפשר סרברים בלי חומר? ברוכים הבאים להרצאה שלי בזום על... על אובג'קט אוריינטד. בזום? על... על... אוקיי. לשיר הבא קוראים העתיד. עתיד. מה עושים כשאין תקווה והעתיד דופק בדלת? כבר כשאת היית ילדה צבעת הכל בצבע תכלת אור. איך אציל את העולם כשאני הרע בסרט? יום אחד נהיה גדולים והילדות תהיה אחרת פה. שמעתי נמלים שלא חשות את כל מה שלא העזנו לחשות. ראיתי אנשים שצוחקים הרבה עלינו ומעצמים עלינו ברחוב. אז יום הולדת הנה בא, הכנתי לך חוגה בערך עם הפרו והבגן. סבתא עוד תקועה בדרך לפה. שמעתי שהיית במסיבה והיו שם אנשים בלי נשמה, ואז לחשת להם את כל קסמייך וסודותייך ופתאום התחילה מאומה. אני עטוף בצמר גפן, בואי תצטרפי גם את ותמיד יהיה לשנינו טוב. אם אפשר שוב, מה היה? זה לא היה שיר ראשון. יש לו עוד שירים לעשות ברשימה. כן. אופנה, נדב. לא, אני לא זוכר איך מנהגים את זה. דיסק שמתנגן. הדיסק עוד מתנגן. הדיסק איש המתנגן. טוב, אוקיי, אוקיי, אוקיי. קבלו את השיר, קבלו את השיר. תמיך את החלום הזה. הרבה קיבלנו. כן. שמע, לפעמים אני רואה בהופעות, כן, מתעסקים עם מה זה יש להם. זה התפקיד של הסאו. נכון, אני נשמע מקצועי כשאני אומר את זה, אני נשמע כמו בעל ניסיון כזה, במוזיקה. משחקים עם מה זה. לא יודע. אוקיי. אריאל זילבר. היום ונורא. אני לא נוגע בזה של הווליום. זה התפקיד שלך. תוריד את הווליום.
אני רוצה לעשות אולי איזה שכול הפייס, אני אראה לי יותר בו מלא. לא, אולי אני לא יותר בו. רגע, איזה שיר אין לך כוח? השיר הבא, לשכול הפייס, זה מה שבאתי להם. יש, זה השיר הבא קוראים לו לשכול הפייס. זה כל אחד נגדנו. ששכחתי איך הולכים
אני לא עייפה
הכל. תשמעו, יש את השיר האסור. אבל זה רק אם אתם גיבורים. הלכו על כולם, רק הטובים נשארו. רק הטובים, היו שם, היו איזה זוג על הסיפה שם. הם הלכו? הם הלכו? אם זה אסור, אני גם הולך. הזוג הזה, הזוג הזה הלך? בואי נהיה. לא, הם פה. הזי גזון. הוא הלך? הזי גזון. הם הלכו? לא הזוג הלך, הזי גזון. אה, מה נהיה. אתה תמשיך. תעשה, תעשה. שנים, פרצופים. לא, נו. הם רצו את השיר הראשון. תעשה את השיר. למה הם הלכו? הנה. למה הם הלכו? מה זה משנה, אחי? כי אני לא מסכים איתם שהם מתעצבנים, אבל זה... אתה לא חייב להם הסברים. זהו. אבל אני לא חייב הסברים, אבל יאללה, בסדר. לא, שמע, כשהעיפו אותי אז במקרה השיר, זה היה טראומטי. היה טראומטי, הלב שלי דפק, כי ממש כמעט הרביץ לי. אני מבין אותך, שמע, זה לא תחושה נעימה. עם כל הרצון לעשות פרובוקציות, זה לא כזה תחושה נעימה שמתעצבנים ככה. אבל בסדר, בואו נראה. היא רצתה זין של כרושי, היא קיבלה זין של קורדי. היא אמרה שזה לא סיפק אותה. היא רצתה זין של קורדי. דפקתי בדלת, דפקתי לה סתירה מצלצלת. היא אמרה זה מה שאני רוצה. היא אמרה זה מה שאני רוצה. שמתנגן שהזוג שהלך, הזוג שהלך הוא ישות אחת הזוג הזה. מה עם רואי חיודי? בוא, שיר אחת.
עם השעה שלוש בלילה ועוד לא הלכת לישון, אולי אני אלך ברגל עד אלייך לירקון, ונשב בתוך הבוץ המזוהם. ואם יהיה לי כוח אולי אני אביס את השטן. לא הקחי אותי אף פעם, לא הרגשתי משהו אמיתי, מישהו אמר לי שאני קצת מסכן, ואולי תהיה זאת שתתקן אותי. גשמים, אני גם את זה לא... לעשות רק גשמים. תעשה לי גשמים. לא, באמת שיר אחרון, די, זה נהיה כבר... נהיה ביזיון. Shabbat.
רק בסוף הסרט העולם נראה כל כך חסר צורה בקרוב יקרה פה משהו לא אכפת לי אם זה משהו Yeah.